שלום רב לכם. בימים טרופים אלה צריך משפטן צמוד כדי להבין מה קורה פה במדינה. על הנושאים האקטואליים שעל הפרק נשוחח הערב עם המשפטן פרופסור אריאל בנדור, כיום דיקן הסטודנטים באוניברסיטת חיפה, בעבר דיקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטה. שלום לך. שלום, שלום. תחילה אולי לשאלה שאולי מתבקשת, האם המציאות שלנו כאן במדינת ישראל היום קטנה על ספר החוקים? האם ספר החוקים שלנו צר מלהכיל את כל הפרשיות שמתרוצצות סביבנו, ואולי המחוקק בכלל לא ציפה להתרחשויות כל כך דרמטיות וכל כך מטורפות, אם אפשר לומר. האמת היא שאסור לכנסת, אסור למחוקק לחשוב על מקרים ספציפיים כשהוא מחוקק חוק. זה דווקא דבר רע מאוד, ולפעמים יש אצלנו נטייה כזאת לחוקק חוקים למקרים שכבר היו, או גרוע יותר, יש עכשיו מקרה, ולשנות את החוק בהתאם למקרה הזה. יש לנו ספר חוקים עשיר, ובתחום החוקתי חוקי יסוד, ויש בהם פתרון עד עכשיו נכון וסביר לכל בעיה ובעיה. העניין הוא שלפעמים הציבור, שבמקרה ספציפי, הפתרון שנקבע לא כל כך, לא כל כך נראה לו, למרות שלפעמים זה פתרון לא כל כך גרוע. אפשר, אני חושב שאני יכול לתת דוגמה מצוינת לעניין הזה, וזה מה שקשור בנבצרות או בהתפטרות או בהדחה של נשיא המדינה. מה שנקבע, וזאת גם הייתה הכוונה, שנשיא המדינה יכול לבקש לאשר את הנבצרות הזמנית שלו, והכוונה הייתה שכל עוד תלוי ועומד הליך פלילי נגד הנשיא, הגישו נגדו כתב אישום, יש כוונה להגיש נגדו כתב אישום, וההקשר הוא כזה שהוא לא יכול לתפקד, הוא נבצר זמנית. יש הסדר אחר של הדחה. הסדר של הדחה ברור שלא מיועד, וגם לא צריך להיות מיועד למקרים פליליים. הרי הכנסת, נאמר שם, הכנסת צריכה לקבוע שהנשיא עשה דבר שאיננו הולם את תפקידו. כן, לאו דווקא פלילי. בוודאי לא פלילי. העניין פלילי, הכנסת יכולה לקבוע שאדם עבר משפט פלילי, יכולה לנהל משפט אונס בתור הכנסת, הרי זה דבר לא מתקבל לדעת, וזה תואם גם את העקרונות היסוד שלנו. בתחום הפלילי יש חזקת החפות, יש בית משפט. אם בזמן המשפט בעניין מהותי לא רצוי שהנשיא יכהן, יש את הנבצרות הזאת. הנשיא בזמן שמתקיים, כאשר מדובר בנשיא מכהן, הוא לא יכולים להעמיד אותו, לא יכולים בכלל להעמיד אותו לדין. אבל במקרה קיצוני הוא בוודאי יכול להתפטר. כל עניין ההדחה שדובר בו, מדובר בו, זה דוגמה למשהו שאיננו מתאים, ודווקא כאן אני חושב שחוק היסוד חזה הרבה יותר את המצב ככה משיקולי עומק. רגע, בוא ננסה להבין, כשאתה אומר שהכוונה הייתה שהנשיא נבצר מלמלא תפקידו עקב מעשים לא הולמים שאינם פליליים, מה למשל חשב המחוקק? נבצר זה הקשר פלילי. נבצר זה הקשר פלילי, חקירה פלילית, העמדה לדין. המחוקק כן צפה אפשרות שכזאת. אבל זה נבצרות. הדחה איננה מתאימה למצב פלילי, כי הכנסת לא יכולה לקבוע שנשיא המדינה עבר עבירה פלילית. אז מה חשב המחוקק? מתי כן יהיה צורך בהדחת נשיא? התנהגות בלתי הולמת. למשל? שונית מבחינה ציבורית. למשל? נשיא שנוהג באופן בלתי הולם מבחינה ציבורית, למשל מתבטא התבטאות בלתי נסבלת. יש כאלה שחושבים שאולי הנאום המפורסם שהוא... זאת אומרת, אם לא זה, אפשר להדיח אותו רק בגלל הנאום. יכול להיות, אני לא בטוח שבמקרה הזה זה מתאים, אבל נניח באופן תיאורטי, כי אצלנו שום דבר לא תיאורטי, נשיא המדינה יתבטא באופן גזעני. זה דבר שנשיא המדינה לא ראוי שיעשה. זאת לא בהכרח התנהגות פלילית, הדגש כאן בהכרח איננו... אבל אנחנו זוכרים נשיא אחר, עזר ויצמן המנוח, שהתבטאויותיו עוררו מדי פעם סערת רוחות, לפעמים גם סערות קיצוניות, והנה הנושא הזה של ההדחה בכלל לא עלה. יש שיקול דעת של הכנסת, בוודאי גם לנשיא המדינה יש חופש הביטוי. במקרה קיצוני שבו יש 90 חברי כנסת שחושבים שנשיא המדינה נהג באופן שאיננו הולם, זה המקרה המתאים. אבל הנושא הפלילי, להקשר הזה של הדחה, ברור שאיננו רלוונטי ואיננו מתאים, והחיזיון שבו הכנסת תנהל עם עורכי דין, אולי גם עם עדים, משפט אונס בוועדת הכנסת ובמליאת הכנסת, הוא לא מתאים. וזה גם, זה לא שהחוק היסוד נשיא המדינה לא צפה את זה, הוא פשוט קבע הסדר שאני חושב שהוא הסדר יותר מאוזן ומרוחק ככה מאיזושהי שעורייה או מהתרגשות ציבורית שיש בימים אלה. והנה הזכרת קודם את העובדה שבעצם אי אפשר להגיש כתב אישום נגד נשיא מכהן. מדוע בעצם? אפשר להגיש כתב אישום, להכין כתב אישום, אי אפשר להגיש אותו, אי אפשר, כן. משום ש...
ככה מבחינה סמלית ובחינה ייצוגית לא נראה נאה שנשיא המדינה יעמוד לדין. האמת היא זה לא דבר רציונלי כל כך. את הדבר הזה אפשר לשנות ודאי בעניינים של מה בכך. אם היית מתקן את הסעיף אפשר הזה? לחכות. היית מתקן? אני לא בטוח. לא, קודם כל, כאשר יש מקרה ספציפי בכלל זה לא זמן נכון לדום בדברים האלה אצלנו. עוד פעם, כאשר לשיטת הבחירה של נשיא המדינה, מנסים לשנות תוך כדי, כאשר מדובר במועדים ספציפיים, מועמדים ספציפיים, מדברים על שינוי השיטה. אינני יודע, ייתכן שלאחר שנשכח את המאורע הספציפי, המחשבה תהיה מחשבה יותר חוקתית. היום בכלל כותבים חוקה, לא כולם יודעים את זה, אבל כן. הכנסת עוסקת בכינון חוקה, יחשבו גם על העניין הזה. זה בהחלט לא מסורת ישראלית, זה נדמה לי כן. לקוח בכלל מהשיטה האנגלית העניין הזה. אוקיי, עכשיו בוא נדבר על נושא השימוע. לכאורה, וקראתי בימים האחרונים שהיועץ המשפטי לממשלה גם כן אמר ברעיונות, שבעצם כל אזרח זכאי לשימוע, ובכלל זה אישי ציבור, אבל נדמה לי שאצלנו התפתחה תרבות, או לפחות מודעות, שרק לאישי ציבור מגיע שימוע, ורק להם יש את הזכות הזאת. הנוהל הוא כזה, כאשר מדובר באיש ציבור או כאשר מדובר בנושא שיש לו משמעות משפטית או משמעות ציבורית מיוחדת, גם אם לא מדובר באיש ציבור, היועץ המשפטי לממשלה או הפרקליטות פונה ומציעה שימוע. במקרים אחרים, הפרקליטות היא זו שמציעה. נכון. במקרים אחרים, סך הכל מדובר בשנה ועשרות אלפי, עם תיקי תעבורה יותר, כתבי אישום, הפרקליטות לא מציעה. אבל אם הנאשם, עורך דין שלו, פונה ומבקש שימוע, נותנים שימוע לכל אחד. ראוי שהדבר הזה ייקבע בחוק ולא רק בנהלים פנימיים שלא כל כך ידועים של משרד המשפטים. אבל בעיקרון זה נכון לקבוע בחוק רשימה של מקרים שבהם יש שימוע ביוזמת הפרקליטות, ולציין שגם במקרים אחרים ניתן לפנות תוך איקס זמן מרגע הגשת כתב האישום ולבקש שימוע. ואנחנו מדברים על כל אזרח. בהחלט. עכשיו לגבי, נעבור לפרשה אחרת, פרשת חיים רמון והנשיקה. קודם כל, איך אתה מתייחס להכרעת הדין בעניינו של השר רמון? הכרעת הדין, כמובן שהנושא מעניין מבחינה ציבורית, היא פחות חשובה ופחות עקרונית בכפי שמייחסים לה. משום שבכלל לא הייתה מחלוקת בין הצדדים, בין התביעה לבין חיים רמון, שמה שהתביעה ייחסה לחיים רמון, ושבית המשפט קבע שזה מה שהוא עשה, זאת עבירה פלילית. הרי טענו, זה מה שהתביעה טענה, שהוא בניגוד להסכמתה של אישה, נשק אותה נשיקה צרפתית, החדיר את לשונו לפיה, כשהיא לא הסכימה לזה, וכשהוא ידע שהיא לא מסכימה לזה. לא עולה על הדעת שהתנהגות כזאת היא לא עבירה פלילית. אגב, זה לא פעם ראשונה שיש משפט על הדבר הזה, זה דבר שהיו משפטים רבים. זאת אומרת, עמדו גם אנשים אחרים לדין על נשיקה, ורק על נשיקה. נכון. מחלוקת בסופו של דבר הייתה האם היא הסכימה או לא הסכימה, וגם בהנחה שהיא לא הסכימה, האם רמון ידע שלא הסכימה, האם הוא יכול היה לדעת שלא הסכימה, האם לא היה אכפת לו או כן אכפת לו. בעניין הזה הוא עניין עובדתי. בית המשפט שמע עדים לכאן ולכאן, קוראים את פסק הדין. פסק הדין בהחלט אפשר לטעון גם טענות נגדו, הוא משכנע, נגיד ככה, באופן חלקי. אפשר אולי להגיע לתוצאה הזאת, אפשר להגיע לתוצאה אחרת, אבל נושא איננו עקרוני כל כך, כי רמון עצמו לא חלק על העניין העקרוני שאדם שיודע שאישה לא מסכימה לכך שהוא יחדיר את לשונו לפיה, זאת עבירה פלילית להחדיר את לשונו לפיה. והלשון, ללשון אומרים השופטים, אין חיים משל עצמה. נכון, כן. ויכול להיות שהוא טען שיש לה, שוב, זה כבר עניין עובדתי, אך לא להביא מומחה בעניין הזה. טוב, אני רוצה לגייס להמשך הדיון את השיר המפורסם "כשאת אומרת לו", שכתב דן אלמגור, הלחין סשה ארגוב. "כשאת אומרת לו, למה את מתכוונת?" אומר השיר, האם הלא הוא לא, הוא באמת אולי, הוא רק אולי, אך לא כעת. ובהמשך, כשהיא אומרת לו, למה היא מתכוונת, למה היא מתכוונת כשהיא אומרת לו, האם זה לא כזה מוחלט. אז אנחנו תכף נגיע להמשך השיר, אבל כשהוא נכתב, זו הייתה התרבות, על זה אנחנו, רבים גדלו, וזו הייתה הנורמה, והיום משתנה הנורמה. קודם כל, דווקא החוק הפלילי לא השתנה, בוודאי לא באופן מהותי. והעבירות המין מוגדרות, בין כשמדובר באינוס, ובין מדובר כשמעשה מגונה, מעשה מגונה, אינוס וכדומה, ללא הסכמה.
כלומר, צריכה להיות הסכמה. עכשיו, יש שאלה חברתית ושאלה תרבותית, איך ניתנת הסכמה. אבל אני חושב שאי אפשר, לא הייתה שום תקופה שבאופן לגיטימי ניתן היה לומר שלא זאת מילה מובהקת להסכמה. יכול להיות שלפעמים לא צריכה להיות הסכמה במילים מפורשת, ושכל כן. הבדיחות האלה לא צריך לקחת עורך דין ולחסום mm-hmm. על חוזה וכדומה. לא, אף פעם לא הייתה מילה של הסכמה, כן. ובעניין הזה השיר הוא נחמד, אבל נדמה לי שוב, העניין הוא לא כן. כל כך עקרוני. לא, אני באמת רוצה, הזכרת את החוזה, את כן. הבדיחה על החוזה, זה עכשיו רץ גם באימייל, טיוטת חוזה לנשיקה בין גבר לאישה, כמובן ברוח הומוריסטית, אבל אולי באמת משפט כזה או קביעה כזאת עושה משהו לחברה הישראלית. זאת אומרת, בית המשפט פה ניסה לשדר נורמה, נכון? ולמסמר את מה שמותר ומה שאסור, אבל האם באקט של נשיקה, ואני לא מדבר כמובן על המקרה הספציפי של רמון, אבל האם ההתערבות של המחוקק, ושוב, אין עוררין שכשאישה אומרת לא, זה לא, וכו' וכו', אבל האם ההתערבות, ואני גולש כבר לנושא ההטרדות המיניות, שהוא עוד יותר גבולי מזה, האם ההתערבות של החוק ביחסים שבינו לבינה הוא לא מוגזם מדי, הוא לא יכול לעורר בעיות חברתיות? שאלה היא איך מיישמים את זה. אין עבירה פלילית שבפועל לא ניתן לבצע אותה באופן טכני, אבל שזה לא באמת עבירה. Okay. יש עבירה של תקיפה. איך מוגדרת תקיפה? נגיעה באדם ללא הסכמתו. כלומר, אם אני במפתיע עכשיו אגע לך ביד, אני מבצע עבירה פלילית okay. של תקיפה. או אם שר מסוים נותן לך צ'פחה, הוא גם תוקף אותך. על אחת כמה וכמה, ויכול להיות שאנחנו מדברים על אותו, על אותו שר, על אותו שר עצמו, שהוא okay. גם מנשק וגם נותן, okay. וגם נותן צ'פחות. בכל זאת, יש איזשהו היגיון, איזשהם נורמות חברתיות, איזשהו שיקול דעת בהעמדה לדין, בקיום חקירות משטרה, ואני מניח ששיקול הדעת הזה, האופן שבו שיקול הדעת הזה מופעל, משתנה עם השנים. מה שבעבר נחשב, גם מבחינה טכנית, אולי זה עבירה, לא מצדיק להפעיל את המנגנון הפלילי עם כל מה שכרוך בו, היום זה כן נחשב כמצדיק. אבל גם היום יש שיקול דעת מאוד רחב, ודברים שבעיני ישראלים סבירים, לא יודע, לא עושים סקר דעת קל, אבל כאדם סביר, זאת הסכמה מקובלת, זה חלק ממרקם היחסים הסביר, הראוי, בין בני אדם. גם היום, גם אם יראו איזשהו סעיף פלילי שזה נכנס למסגרתו, כן. לא יעמידו לדין, ואם יעמידו לדין, בית משפט יכול לזכות, משום שהיום יש גם הגנה מן הצדק, וגם זוטי דברים. כן, אז רגע, בואו תסביר לנו את המונחים, מה כן. זה הגנה מן הצדק, אנחנו ראינו את זה בעיתונות לבימים האחרונים. נכון, הגנה מן הצדק משמעותה שבמכלול הכולל של התנהלות החקירה התנהלות המשטרה והתנהלות התביעה והנסיבות הן כאלה שזה לא צודק להטיל על אדם אחריות פלילית. כשהחקירה הייתה מעוותת ופגעה בזכויות הנאשם, וכשהיו הדלפות קיצוניות, יש מקרים שבהם, עוד פעם, ביחס כמה לחומרת העבירה, עבירות כן. מאוד חמורות, לא עבירות קלות, כן, נגידו, זה לא צודק להרשיע אדם. למשל, אם הפרקליטות לא דיווחה על האזנות סתר כאלו או אחרות שנערכו במשפט כזה או אחר, יכול הפרקליט להגיד, נכון. הנה, היה פה פגיעה בזכויות נכון, נו, במקרה הזה, ובית המשפט לא אמר שזה, הוא דוחה את זה באופן עקרוני. הוא אמר שבנסיבות העניין, מתחשב בזה שגם הנאשם לא היה בסדר, הוא מנע את כל החטאים של הנאשם, לא בעצם ביצוע עבירה, אלא בדברים אחרים. אז הוא אמר, אתה מתלונן, אתה הבאת עדות שקר, ואתה הדלפת, ועשית ככה, ועשית אחרת. אז זה לא, אין כאן הגנה מן הצדק שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ורק התביעה פוגעים בה, או לא מקבלים את עמדתה בכל דבר אחר. יש גם אמצעי אחר. בלטינית זה נקרא דה מינימיס, ובעברית גם משונה קצת זה נקרא זוטי דברים. כן. זוטי דברים מתייחס לעבירה עצמה, שהעבירה בנסיבות העניין אמנם בוצעה מבחינה טכנית, אבל היא מאוד מאוד קלה. סתם לדוגמה, לא יודע מה היום פוסקים, אם היה מנשק אותה בלי הסכמתה על השפתיים, בלי לשון, כן. על הלחי, באיזשהו שלב, זה אולי עבירה מבחינה טכנית, אבל זה מינימלי. אותה נגיעה שהפכה לתקיפה. זוטות, ועל זוטות לא מפעילים את המשפט הפלילי, כי זה לא באמת פוגע בערך או בערכים שהמשפט הפלילי רוצה להגן, להפך זה עושה צחוק כן. מהמשפט הפלילי. בוא נראה את הבית, או את הבית הבא בשיר, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת, כותב דן אלמגור, כי אם אינך רוצה בכלל, להגידי להסתלק כבר וחסל. אז הנה,
בזה נגמר העניין, ולא כל דבר אולי הופך, שוב, אני מנסה להיכנס לרוח של השיר, לא כל דבר הופך לעבירה פלילית. והזכרת קודם בבדיחות הדעת שכל גבר צריך היום משפטן צמוד, אבל אולי זה כבר לא בדיחה, אולי באמת יש משהו יש משהו בדברים האלו, בתחושות האלה, שכשאתה אומר למישהי את יפה או התלבשת יפה, אתה כבר צפוי להיות מועמד לדין. קצת דמגוגיה, משום שאם כן, היינו רואים את העמדות לדין האלה. כן. אין העמדות לדין על הדברים האלה, העמדות לדין הם דברים מהותיים, גם כשמדובר רק בהטרדה מינית שאיננה מעשה מגונה, הטרדה מינית מילולית או סחטנות כזאת או אחרת בהקשר המיני, מעמידים לדין, לפעמים זה רק משמעתי, לפעמים משפט פלילי, באמת בדברים מהותיים. בהחלט הטענה הייתה נכונה אילו היינו רואים שורה של העמדות לדין ושורה של פסקי דין שמרשיעים אנשים ומאשימים אותם על מחמאה כזאת או אחרת. אם יש מחמאה שאיננה נאותה, אז היא מחמאה, לא נאותה, זה לא עובר לא למשפט הפלילי בוודאי. אז אנחנו יכולים להיות מעודדים בכך שמה שאתה אומר זה שרשויות החוק נוהגות בתבונה ועושות שימוש מושכל בחוק מול המציאות. טוב, בשביל הקוריוז, אז בוא נראה את הבית האחרון בשיר של דן אלמגור שהוסף אחרי זמן, כשהוא הבין כשהפוליטיקלי קורקט כבר צריך לדבר אחרת, והוא כותב בבית שהוא הוסיף, כשהיא אומרת לא, לזה היא מתכוונת, לכן הלא שלה ממש מוחלט, כי היא קובעת, תראה איך הדברים מתקשרים, לא שום בית משפט, ואל תהיה לי תרנגול, אל תהיה חכם גדול, היא לא רומזת כן או לא, או בו, כשהיא אומרת לא, היא מתכוונת לא. אז הנה זה בית שנוסף לשיר אחר כך. בוא נעבור לנושא אחר, אנחנו נחזור ברשותך לנאום, נקרא לזה, של הנשיא קצב, ההשתלחות שלו, ושוב, בלי להיכנס כרגע למקרה גופה, אבל אתה אומר שהנשיא הוא סמל. האם השתלחות כזאת בכל רשויות המדינה לא מונעת בפני עצמה את המשך כהונתו של אדם כזה בתפקיד נשיא המדינה? הנאום, למרות שאני אגיע בהמשך, היו בו כמה דברים נכונים במהותם, גם אם לא בסגנונם, הוא בהחלט נאום לא מתאים לנשיא המדינה. כבר הזכרת לכאורה אפילו עילה להדחה. כן, אני בנסיבות האלה לא הייתי רואה בזה עילה בהדחה, לא רק משום שכמו שאומרים אין תופסים אדם בשעת צערו, אלא בגלל שזה לא נאה להחליף כל יום כמו גרביים את עילת ההדחה. כלומר, יום לפני זה היה עבירה פלילית, אחר אומרים אותו לא עבירה פלילית, אז בגלל שהוא נשא נאום. הנאום בהחלט איננו ראוי, ובנסיבות רגילות דברים כל כך חריפים נגד כל רשויות החוק וגם גופי התקשורת שורת במדינת ישראל, זה לא נאה לנשיא המדינה, במיוחד כאשר היה כאן ערבוב בין תפקיד התפקיד של משה קצב כנשיא המדינה לבין ענייניו הפרטיים. בענייניו הפרטיים המינימום שאפשר היה לצפות שהוא לא היה נושא את זה לא במשכן הנשיא ולא תחת דגל המדינה, אלא במשרד עורכי הדין שלו, יכול לטעון את טענותיו כאדם ולא כנשיא. שם בנאום הזה היה ערבוב בין התפקיד של נשיא המדינה, לא רק הסמלים אלא גם טענות מהותיות שקשורות לתפקידו כנשיא המדינה עם עניינים פרטיים שקשורים להגנה פלילית שלו, זה בוודאי לא מתאים. כן. עכשיו, בוא נדבר על חוק שמופיע בספר החוקים שלנו, קוראים לו סוביודיצה. ונדמה לי שהפרשות האחרונות דרסו סופית את החוק הזה שגם ככה לא נאכף. אז קודם כל, מהי סוביודיצה למי שלא יודע, ומדוע החוק הזה הוא אחד החוקים הפחות מיושמים במדינת ישראל? דרך אגב, החוק הזה גם צומצם לפני כמה שנים על ידי הכנסת, בעבר הוא היה רחב לחלוטין, עכשיו הוא מצומצם וגם כן לא אוכפים אותו. סוביודיצה זה פרסום בעניין פלילי. רק פלילי, זאת אומרת, בעניין פלילי בלבד, בעניינים אזרחיים ובבגצים. פעם גם בזה היה סוביודיצה, אבל צמצמו את זה רק לתחום הפלילי, שקיימת אפשרות ממשית שישפיע על תוצאות המשפט. בראש ובראשונה, וזאת הסכנה העיקרית, ישפיע על העדים, אבל פרסומים עשויים להשפיע גם על שופטים. זה ההגדרה של העבירה. והסיבה שבגללה מאוד מאוד זהירים באכיפה שלה היא סיבה ברורה. שום שהעבירה הזאת, יש עוד כמה עבירות כאלה, מאוד פוגעת בחופש הביטוי.
וגם כאן צריך להיות שיקול דעת מאוד זהיר של התביעה ושל היועץ המשפטי לממשלה, לא לאכוף את העבירה הזאת, גם לא עבירות אחרות, כמו המרדה והסתה וכל מיני על כלי התקשורת. אחרות, לא לאכוף אותם, אלא במקרים נדירים, כי אם יאכפו את הדברים האלה באופן יומיומי, זה יפגע בערכים הכי בסיסיים, באופי הדמוקרטי, כן. באווירה הדמוקרטית של מדינת ישראל, הרבה יותר מהפגיעה שאולי יש ואולי אין בהתנהלות של משפט כזה. אבל כשכלי התקשורת הופכים לחלק פעיל במשפט, מעורכים בדיקות פוליגרף, מפרסמים עדויות, כמובן בניגוד לחוק, כי היה איסור פרסום על פרסום תמליל לאימות, אז פה לא צריך לאכוף, גם במקרה הזה לא צריך לאכוף? במקרה הזה היו בהחלט הפרות קיצוניות ביותר, וכאן אולי המקרה שצריך לבית המשפט, אמנם לדעתי כן, לא ראוי רואו... שהוא עשה את זה, כן. אבל כי זה לא עניינו בפסק הדין של רמון להתעסק בדברים שדווקא עשויים ליצור רושם שבית המשפט עקב בקפדנות. לפחות הם מזכירים את זה, אתה אומר. וקרא את כל הפרסומים שגם השפיעו עליו, הוא יודע שהוא כתב את זה בצורה כזאת בפסק הדין. אבל ראוי ללא קשר לפסק הדין שיבדקו אם כאן לא היו הפרות עד כדי כך קיצוניות, לא רק פרסום דברים קיימים, אלא שלמשל בדיקות פוליגרף יזומות תוך כדי משפט של, של העדות. וגם במקרה הזה, לפחות עד לרגע זה, לא הייתה אכיפה. ואם אני זוכר נכון, תתקן אותי אם אתה, נדמה לי שהמקרה היחיד, או לפחות הבולט, שבו כן נחף חוג הסוביודיץ, היה בזמנו על עיתונאי בשם נוח קלינגר, מידיעות אחרונות, ניצול שואה שפרסם איזה מאמר במהלך משפט דמניות. ודווקא במקרה הזה כן נחפו את חוג הסוביודיץ. אגב, היועץ המשפטי לממשלה לא רצה. כן. זה בית המשפט העליון ברוב דעות על חודו של כן. כל חייב אז אותו. אז דווקא במקרה הזה של ניצול שואה שכתב על דמניוק, כן אכפו את החוק, ובמקרים רבים שאנחנו רואים עכשיו לא. אז איפה הרציונל? שם מה שהיה מיוחד בעניין שהיה אותו אדם שמדי יום ביומו פרסם דברים שהם סוביודיצה למרות שהוא הוזהר ושב והוזהר. ופה אותו עיתון מפרסם כל יום דברים שהם סוביודיצה. המקרה הזה, לא יודע אם זה היה, אם זה כל יום. כאמור, היו כאן הפרות משמעותיות. אני חושב שבמיוחד כאשר העיתון יוזם את התוכן, זה לא תוכן קיים והעיתון מפרסם אלו, אלא העיתון יוזם, הבדיקות הפוליגרף האלה זה באמת דבר... לא חושב שתואם אתיקה עיתונאית, כלשהי לא תואם את עיקרון הסוביודיצה, זה אולי עניין שראוי כמובן לבדוק אותו, לחקור אותו, ואת המשפט לא היה צריך במעמד צד אחד, בלי שהעיתונים יכולו לטעון טענות להתייחס לעניין הזה, אבל בהחלט ראוי שזה יחקר. ושוב, באופן כללי, על סמך שתי הפרשיות האלה במיוחד, כשאנחנו מדברים, האם המשפט היום לא נערך בבתי המשפט, אלא האם היום הוא משפט התקשורת? קודם כל, לא צריך להגזים. המשפט נערך בבתי המשפט. יחד עם זאת, וכאן צדק משה קצב בדבריו, בהחלט, זה גם בעיה ציבורית. הציבור הישראלי תופס לא רק העמדה לדין, העמדה לדין בוודאי, אבל עצם תלונה, עצם הגשת תלונה, עצם פתיחה בחקירה משטרתית, כמובן הגשת המלצה של המשטרה להעמיד אדם לדין, היא תופסת את הדבר הזה כהרשעה. המשמעות של חזקת החפות, שזה שאומרת שאדם איננו נחשב כעבריין, עד שבית משפט לאחר הליך מסוים קובע שהוא עבריין, זה דבר שלא הופנם. אני חושב שבדברים מסוימים גם בית המשפט אחראי לזה. אני יכול להדגים את זה. אבל זאת בעיה, זה לא רק בעיה של כלי התקשורת. זאת באמת בעיה ציבורית הרבה יותר רחבה. דוגמה לכך שבית המשפט עצמו, לדעתי, ויש לי על כך ביקורת תרם לזה, זה הכלל שלא מבוסס על החוק, מבוסס על פסיקה של בית המשפט, שקובע שהעמדה לדין של שר בעבירות מהותיות, זה המצב של חיים רמון, מחייבת את התפטרותו. למה מחייבת את התפטרותו? משום שהוא עמד לדין. אבל העמדתו לדין על פי חזקת החפות, כל מה שזה אומר, שהיועץ המשפטי לממשלה טוען שהוא ביצע עבירה, לא שהוא ביצע עבירה. אז זה אפילו לא עניין של כלי התקשורת בלבד, זה בעיה ציבורית מאוד רחבה. וקשה להפנים, אני מודה, גם אני מבחינה פסיכולוגית, אני קורא איזושהי ידיעה בעיתון, אז המחשבה הראשונה, המנוול הזה, הוא עשה כך, הוא עשה אחרת. אבל צריך לזכור, זה לא רק תיאוריה, אנשים רבים מזוכים במשפטים פליליים. וגם כאשר... זה בא בפני עצמה, כן.
מזוכים אולי מעט מדי, דווקא זיכוי זה מראה שההליך הוא הוגן וההליך הוא נכון, ושבית המשפט שומע את העדויות, ולא סתם החליטו שגם אם יש יותר סיכוי שאדם עבר את העבירה מהסיכוי שהוא זכאי, עדיין אפשר לזכות אותו אם לא הוכיחו מעל ספק סביר. זה קביעה ערכית, זה קביעה של מדיניות, בהחלט אין הפנמה מספיקה בציבור, ובין השאר כלי התקשורת באופן הדיווח שלהם תורמים לזה, אבל לא רק כלי התקשורת. כן. לא תאמין, הזמן שלנו הגיע לסיומו, ועוד לא דיברנו על צווי איסור פרסום ועל דברים אחרים, על שמות חשודים. אנחנו נסיים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, יומן אקדמי גם מחר. אנחנו יכולים להמשיך לדבר, אפשר להזמין אתכם לתוכנית נוספת, אני לא בקלות.